ואנחנו לא נדע מה נעשה, כי עולך עינינו, זכור רחמך אדוני וחסדך, כי מעולם המה, יהי חסדך אדוני עלינו, כאשר ייחלנו לך. אל תזכור לנו אבונוס ראשונים, מהר יקדמונו רחמך, כי דלונו מאוד, חוננו אדוני חוננו, כי רב סבנו ובוז, ברוגז רחם תזכור, ברוגז עקידה תזכור, ברוגז תמימוס תזכור, ברוגז אהבה תזכור, אדוני הושיע, המלך יעננו ויום קוראינו, כי הוא ידע יצרנו, זכור כי עפר אנחנו, עוזרנו אלוהי אישנו, על דבר כבוד שמך והצילנו, וכפר על חטוסנו למען שמך.